טוב, החלק השני זה קונדסון של מקרים של לפני הכניסה של הדיירים. לפעמים אחרי אינספקשן אנחנו מגלים שיש בעיה ביסודות. עכשיו, מה זה אומר ולמה בכלל לקנות בית שיש לו בעיה ביסודות? נכון, אנחנו, בטח אנחנו אנשים שנמצאים בצד הזה ופחות מתעסקים בשטח, אז כשאנחנו נתקלים ביסודות, אנחנו דבר ראשון, לא רוצה, אל תביא לי את הבית, ולא פעם נתקלתי דווקא שקבלן בא ואומר, כן, יש בעיה ביסודות, אבל לא צריך להתרגש מזה. ואתה אומר, איך לא להתרגש? ואז אתה מבין שהבנייה שם בהרבה מקומות היא הרבה יותר פשוטה. זה לא כמו ישראל, ויש לך אזורים מסוימים. אז קרה לי מקרה, שהגענו לבית, ואני רואה רצפה עקומה, באמבטיה. ואני אומר, דבר כזה, זה בעיה ביסודות. ואומרים לך, כן, זה בעיה ביסודות. ואתה אומר, טוב, לא נוגעים בבית. אומר, לא, ממש לא, שום בעיה. אנחנו בעצם מחזקים את היסודות, טיפה מרימים, והכל בסדר. וחבר'ה, הכל בסדר. כמובן שצריך לסמוך על הקבלן ולדעת שזה קבלן שיודע מה הוא אומר ומה הוא עושה, אבל יש יסודות שאפשר להתמודד עם זה. ואין שום בעיה, ויש יסודות שיגידו לך, תקשיב, אל תתעסק עם זה בכלל, כי בלונג רן אתה פשוט תסבול מהדבר הזה, וזה הוצאות לא צפויות. אז זהו, מקווה שלמדתם משהו. ברגע שהגענו לשלב של השיפוץ, עכשיו אנחנו נותנים צפי והערכה, לכמה זמן זה ייקח. אז מה יכול לקרות במקרים כאלה? יכול להיות חריגות, יכול להיות הקדמות? נכון, זה כמו שאלברט אמר, יש נושא של צפי. צפי זאת הערכה של שיפוץ. בפועל הדברים לא תמיד חופפים, אתה יכול להעריך שיפוץ. תן לכם דוגמה, למשל, לבית לסחירות. שמה שקרה לנו שהקבלן שלנו, קרוב משפחה שלו, רצה להיכנס לגור בבית. אנחנו הערכנו שיפוץ 45 יום. במקרה הזה, קונדסון היה לטובתו ורצה באמת דברים טובים. אז הקבלן אמר, רגע, זה בא, זה קרוב משפחה שלי, זה היה חמור, רצה לבוא לגור, הוא בא מקליפורניה, אני חושב, לאזור שלנו. שיפוץ שערכנו 45 יום, בעשרה ימים, הבן אדם כבר, השיפוץ הסתיים והבן אדם גר בבית. למה? 10 אנשים ביום עבדו על הבית לסיים את השיפוץ של הבית. אז זו דוגמה טובה, זו דוגמה מאוד מאוד טובה. המקרה האחר, למשל, שהתחלנו שיפוץ והערכנו שיפוץ סדר גודל של 60 יום, משהו כזה, ואיכשהו היה התערבות של העירייה, והם ביקשו שנעשה דברים בדרך שלהם. זה מאוד תלוי, חבר'ה, באזורים שאתם עובדים, וגם מזל לפעמים, וזה שינה לנו את כל העלות של השיפוץ והזמן של השיפוץ. אז זה גם משהו שלצערי פה זה חרג לרע, מה שעשינו, יצאנו למשקיע, אוקיי, בואו נחליט מה אנחנו עושים ביחד, יוצאים מהעסקה או לעסקה אחרת, אבל סתם, קוריוז שקרה לנו מהבחינה הזאת. היה לך גם הסיפור שסיפרת לי על מקרה מוזר שהיה לכם עם בית לפני סגירה. כן, בית שנסענו וראינו אותו, השותף שלי כבר בעצם ראה את הבית, עשה לו אינספקשן, ידענו שאנחנו קונים את העסקה, חיכינו כבר, קונים את הבית הכוונה, חיכינו למסמכי סגירה, ובינתיים נסעתי לראות את הבית, ואני רואה שיש מישהו בתוך הבית. מתברר שיש שם הומלס, הומלס חמוד. ומה שעשה, השותף שלי יצר איתו קשר, והוא בינתיים אמר לו, תשמור על הבית, נתן לך בינתיים להיות בבית, לגור שם, ובאמת רואים שזה הומלס חמוד, ראו שהוא גם שומר, והוא שומר על הבית עד לסגירה של העסקה, עד שהאנשים ייכנסו, ועד שהאנשים בעצם נכנסו ושיפצו את הבית, אבל זה פשוט היה מקרה יפה, וזה גם הייתה תקופה קרה, אז אמרנו, למה לא לגלות הבנה לדברים האלה? אבל חבר'ה, זה מאוד תלוי מי בשטח ומי מטפל בדברים האלה. כן, מצד שני, זה גם יכול להיות לא טוב. מקרה הזה, זה היה ממש ממש טוב. אוקיי? נתן לו גם הזדמנות לשמור על הבית. כן, הוא היה קונדסון חמוד. עוד סיפור מעניין שסיפרת לי, זה היה הנושא של סקנינג, שאנחנו בודקים בעצם את הדיירים. אז תספר את הסיפור ש... כן, אז בואו אני אקח רגע צעד קטן אחורה. חשוב לדעת שמשל באזור שאנחנו עובדים, אם אתה מפלה את זה שפונה אליך, אני דייר, רוצה לבוא לגור בבית, אני אומר לך, אני רוצה לבוא לראות את הבית, ואני אומר לך, תקשיב, אני כרגע מובטל, ואתה אומר לי, אבל יש לי כסף, אתה אומר לי, לא, אני לא רוצה לקבל אותך, או כל מיני אפליות כאלה ואחרות. על אפליה, אם הבן אדם מגיש תלונה, מקבלים 25 אלף דולר קנס. אוקיי, אז אנחנו לא משחקים עם זה בכלל, רוב החברות לא ישחקו עם זה. כן יעשו את הסקנינג לדייר, יגידו לו, בוא תראה את הבית, בוא תגיד מה דעתך, ואחרי זה נחליט מה אנחנו עושים. אוקיי, אבל מקרה שקרה לנו בנושא של סקנינג של דיירים, שזה דווקא מקרה שמאוד אהבתי, בהתחלה זה היה לי, עשה לי מאוד מאוד חורה, אבל אין מה לעשות, בשטח זה משהו אחר. קרה לי מקרה לבית שבעצם הייתה לנו אישה שרצתה לגור בבית, אם חד-הורית, והכל נשמע בסדר. ובעצם אני אקח את זה מהחברת ניהול, הם אומרים לי, תשמע, יש לנו בעיה, שבעצם האישה הזאת אישה עמוקה. אמרתי, אוקיי, כאילו להפך, אישה עמוקה, צריך לעזור לה. זה לא מקרה, להפך, אתה צריך לגלות הבנה לדברים האלה. הם אמרו, נכון, אבל צריך להבין משהו מאוד מאוד חשוב. מקרים כאלה, בדרך כלל אותו בן אדם שיש לו איזושהי בעיה, הבעיה חוזרת על עצמה. עכשיו אומרים, ברור שהאישה מותקה במקרה הזה היא תהיה מסכנה והיא לא בסדר, אבל יכול להיות מקרה שכן, זה חוזר על עצמו. ואז מה קורה? בעצם אותו אחד שהכר אותה חוזר עוד פעם לבית וגם עושה נזק לבית. אז הם אומרים, אנחנו חושבים גם על הניהול של הבית וגם על הצד בעצם של המשקיע, שהוא לא יסבול מזה. אז בעצם, שוב, כמו שאמרנו, אסור לשלול את זה וכן צריך כל מקרה לגופו. בעצם הזמינו
את אותה אישה בעצם שרוצה לגור בבית, בואי תראי את הבית. ושהגיע לראות את הבית, אחד הדברים שהם שמו לב זה שהרכב הוא מאוד נקי, מבפנים. עכשיו, כשאמרו לי את זה, אמרתי, אוקיי, נו, אז מה אם הרכב נקי מבפנים? ואז אמרו לי, תובנה יפה, כשהרכב בפנים הוא נקי, זה בדרך כלל אומר שאותו בן אדם גם ישמור על הבית נקי. אם הרכב מסודר, גם הבית יהיה מסודר. ואת האמת, באותו רגע, אמרתי, וואלה, נכון, כי אני מכיר את זה גם מהמשפחה שלי וגם מהאנשים שאני מכיר, שאם הרכב שלהם נקי, הם באמת מסודרים, כאילו אם הוא מסודר, אז גם בבית הם מסודרים, ולהפך, אם הוא מבולגן, גם בבית הם מבולגנים. אז לימים, כן, דרך אגב, היא נכנסה לגור בבית הזה, אפילו שילמה 4 או 5 חודשים מראש שכירות, הכל הסתדר לטובה, אבל סתם מקרה חמוד.